שמתם לב שהשערים היפים ביותר שאנחנו רואים במגרשי הכדורגל, ושתמיד איכשהו מועמדים לשער השנה בעולם, מגיעים משחקני התקפה. וזה טבעי וברור. אבל מה תגידו על בלמה של פורסמות מהליגה השנייה באנגליה, ריילי טולר, שכבש שער פשוט נדיר, בטח לעמדת הבלם. שימו לב. השער נכבש במשחק ידידות של פורסמות. הבלם בן ה-22 החל לשעות לכיוון שער היריבה וסיים עם הקפצה מדויקת מרחוק. איזה שער מופלא. כמובן שהאוהדים ברשת לא הפסיקו להתלהב וכבר מדברים עליו כעל מועמד לשער השנה בעולם. מה דעתכם? האמת, יופי של גול.